שלום צופי כיכר השבת, אנחנו כאן בנושאי התמכרויות, כל סוגי התמכרויות, מה זה אומר התמכרויות, לאן זה מוביל, הבעיה הזאת של התמכרויות. איתנו פרופסור נתי רונאל מהמחלקה לקרימינולוגיה מאוניברסיטת בר אילן, אחד מהמומחים הגדולים בתחום הזה, גם כאיש טיפול וגם כחוקר. שלום נתי. שלום כבוד הרב אקשטיין. אז בואו נדבר קצת להתמכרויות, אולי נתחיל באמת בשאלה שאני שומע הרבה פעמים מהורים שפונים אליי, מה ההבדל בין התמכרות לבין נניח יצר הרע? מתי אני יודע שזה משהו שתחת כותרת של יצרה, ומתי זה משהו שאולי דרוש איזשהו משהו יותר טיפול יותר מקצועי, או אולי בשפה המקצועית שלנו, זה מה בין שימוש לבין התמכרות? זו שאלה מצוינת, והיינו רוצים שנהיה מסוגלים לעשות קו ברור ביניהם, לא תמיד הקו הוא ברור, אבל יש כמה דברים שקל לנו לראות, כמה עקרונות. העקרון הראשון זה איזה נפח זה תופס מהחיים של מישהו. כשהתנהגות תופסת נפח שהוא לא טבעי מהחיים של אדם, משהו פה צריך לעורר נורה אדומה. למה זה תופס נפח כל כך גדול? מה קורה? האם זה מיומנות שהוא רוכש? הוא לומד לנגן בכינור והוא משקיע את כל עתידו בזה ולכן הוא כל הזמן מנגן, או שזה משהו אחר? הדבר השני זה מידת הכפייתיות שיש בהתנהגות. האם הוא יכול לעצור אותה? האם הוא יכול להמיר אותה בדברים אחרים? וברגע שאנחנו רואים שיש כפייתיות שהיא באה לידי ביטוי בכעס כשמנסים למנוע ממנו, כשבאה לידי ביטוי בהסתרה, כדי שלא יפריעו לו, כשבאה לידי ביטוי בזה שזה נופל על חשבון חובות אחרות שאותו אדם היה אמור לקיים, אבל הוא לא מקיים, כי יש לו פה משהו כפייתי, אז אנחנו רואים שיש בעיה. דבר נוסף זה, מה קורה כשאין לו את זה? כשהוא לא יכול להתנהג מסיבה כזאת או אחרת, מה הוא עושה? מה הוא מוכן לעשות כדי בכל אופן להמשיך להתנהג את ההתנהגות על אף המחיר שהוא משלם? כשכל הדברים האלו אנחנו מעריכים אותם, ואנחנו רואים שהאדם בכל אופן ממשיך עם ההתנהגות, אנחנו יודעים שיש בעיה כנראה. אז אני אשאל אותך עכשיו כאיש טיפול, אני כהורה שמתחיל לחשוד שאולי באמת הבן שלי מתחיל לעבור את הקו הדק הזה בין שימוש לבין התמכרות, יש לך איזשהו משהו פרקטי כדי שאני אוכל להגדיר לעצמי האם הבן שלי באמת עבר את הגבול הזה? בעיניי הנוסחה הכי טובה בין הורים וילדים זה פתיחות. זאת אומרת, ההורים צריכים לעשות פה, ללכת פה על חבל דק, איך מצד אחד לא לאבד את הילד. זאת אומרת, לא להיות ההורה המטיף שהוא משמש כמוכיח את הילד, ואז הילד פשוט לא יספר לו. לבין לא להיות מתירני מדי במובן הזה שמעלים עין מכל מה שהילד עושה. זאת אומרת, אפשר לנדנד לו בצורה מדודה על מנת להיות מודע למה שקורה, והדבר החשוב שההורה צריך ליצור זה אווירה פתוחה בבית, שהילד ידע שגם אם הוא עושה דברים שלא ראוי לעשות אותם, הוא יכול לספר את זה להורים ולחלוק איתם. ככל שהאווירה תהיה יותר פתוחה בבית, ככה יהיה יותר קל להבין מה קורה עם הילד ואיך אפשר גם להגיע אליו. אם אנחנו מגיעים כבר למצב של כפייה, שיש חיי סוד, שיש פערים גדולים בין ההורים והילדים, לא תמיד ההורה הוא האדם שיכול לעזור לילד, ואז צריך אולי לשקול לפנות לגוף מקצועי שיתערב כדי לעזור. אנחנו יודעים שהתמכרות היא בעצם לא הבעיה. התמכרות היא בעצם איזשהו פתרון שאדם מצא בדרך זו או אחרת לאיזושהי מצוקה או איזושהי בעיה שיש לו, והוא שכלל את הפתרון הזה עד שהוא באמת הפך מאיזשהו שימוש להתמכרות. האם זה לא מסוכן שאני אעצור אותו עכשיו? כי יכול להיות שבעצם הוא מקבל משהו בהתמכרות הזאת, בשימוש הרב הזה שלו, שאם אני אקח את זה ממנו, אולי משהו אצלו יתפוצץ. זאת אומרת, אין פה איזושהי סכנה לעצור אותו ממה שהוא עושה? יש משהו עם ההתמכרות שמצד אחד זה כמו קרח שצף על פני המים, שהנגלה הוא קטן יותר מהנסתר, ובזה קל להסכים, ולכן אם אנחנו נעסוק רק בנגלה ולא נעסוק בנסתר, לא פתרנו כלום. אנחנו צריכים גם לעסוק במה שמתחת לפני המים. אבל הדרך לזה דרך להתחיל השער, לזה דרך זה שנעסוק בגוש הקרח שאנחנו רואים אותו. והתמכרות יש לה עוד דבר, שמהרגע שהיא מתחילה, גם אם הסיבות היו סיבות מגוונות, משפחתיות, חברתיות, אישיות, ביולוגיות, כל מיני, טראומה שהילד עבר. הסיבות יכולות להיות מגוונות, אבל הן גורמות להתנהגות שהולכת להיות יותר ויותר אופיינית, והיא משתלטת על האדם, ובעצם ההתמכרות הופכת להיות בעיה ראשונית. בעצם זה שהיא קיימת, והיא מסבכת את החיים עוד יותר. ואז האדם נכנס לזה מין מסלול לסחרור עם עצמו, שהוא לא יכול לעצור אותו לבד, ולכן יש מקום להתערב, אבל ההתערבות היא לא רק להפסיק את ההתנהגות, ואולי בזה הנקודה שהפסקת ההתנהגות הבעייתית היא לא סוף טיפול, היא רק התחלת הטיפול. היא התנאי להתחיל טיפול טוב, כי כל עוד יש את ההתנהגות הבעייתית,
הטיפול הוא בעצם אולי איזה פרה-טיפול, הכנה לטיפול, אבל זה עוד לא הטיפול. אחרי שהילד, נער או גם אדם מבוגר, הפסיק את ההתנהגות הבעייתית, עכשיו אנחנו יכולים להתחיל להיכנס יותר לעומק ולנסות לתת לו כלים לחיות טוב יותר בלי ההתנהגות הבעייתית. דיברנו על הורים וילדים. מה קורה נניח בבני זוג? אישה שרואה שהבעל שלה גולש לתוך עולם של התמכרויות, היא חוששת שאולי זה באמת זה שימוש רב, אבל כן. לפי הגדרות האלה שלך עכשיו באמת, היא מתחילה להבין שאולי יש לו בעיה של התמכרות, הוא לא מוכן להקשיב, הוא לא מוכן לעשות שום דבר, היא לא מצליחה לשכנע אותו. ברור שלא. כי לא אין בעיה, לא יש בעיה. אני אתן לך דוגמה מהקליניקה, מצלצלת אליי אישה ואומרת, לבעלי יש בעיה של אלכוהול, ושאלתי אותה השאלה הראשונה, ולמי זה מפריע? היא אמרה לי, אז אמרתי, אז כנראה שלך יש בעיה עם השתייה שלו, כי לא אין בעיה. היא אמרה, אבל כשהוא שותה, אמרתי, כן, תמשיכי, מה הוא עושה כשהוא שותה? אמרה, כשהוא שותה הוא מתחיל לצעוק והוא נהיה עצבני, משהו בדרך כלל ממש לא, והוא מדבר גם אל הילדות לא יפה. אז אמרתי, אז אני מציע לך לשנות אסטרטגיה. להוריד את האלכוהול מנושא האלכוהול הוא לא נושא ביניכם. כי באלכוהול ברור לך שדעתכם שונה. אבל תגידי לו, הכל טוב ויפה, תשתה כמה שאתה רוצה, כי זה חוק, מותר במדינה, זה עדיין חוקי. אבל דבר אחד אסור לך, אסור לך לדבר לא יפה אל הילדות שלנו, ואסור לך לדבר לא יפה אליי. זה אני לא מסכימה, אתה לא תהיה בבית עם זה. זה התנאי שלי. הוא אומר, אבל זה בא כשאני שותה, אז תטפל בשתייה. ואם זה לא עובד, אתה היית ממליץ לה ללכת לקבל עזרה? לנסות להתחזק? ללא ספק, לחזק אותה, כדי שהיא תהיה מסוגלת להגיב בצורה שהיא לא תהיה מה שאנחנו קוראים האישה המאפשרת. כי האישה שהפכה את האלכוהול של בעלה לבעיה שלה, בזה היא מאפשרת לו להמשיך לשתות, כי אין לו בעיית אלכוהול, לא יש בעיית אלכוהול. אבל מהרגע שהיא תפסיק לראות את האלכוהול כבעיה שלה, אלא תתמקד בהתנהגויות שמפריעות, והיא תקבל תמיכה וכוח בתהליך טיפולי, או בקבוצות לעזרה עצמית של נשות אלכוהוליסטים, והיא לא תילחם איתו על אלכוהול, הוא יצטרך להתחיל להתמודד עם החיים שהשתנו, כי אשתו משנה את ההתנהגות שלה, ודרך זה לא תהיה לו ברירה אלא להתעמת עם השתייה שלו, ובעיקר עם התוצאות שלה. כשדוברים מתמכויות, מיד מה שהפלשים שיש לנו זה באמת סמים, אלכוהול, יש גם אפשרות להתמכרות התנהגותית? זאת אומרת, אדם יכול להיות מכור לאיזושהי התנהגות? היום אנחנו מדברים הרבה מאוד על שיחות בטלפון, אפילו טלפון כשר, להפוך את זה למשהו אובססיבי, למשהו כמעט כל דבר. או כמעט כל דבר, אפילו לספורט. יש כזה דבר? יש כזה דבר, ואנחנו רואים שהעולם המקצועי יותר ויותר הכניס לתוך הגדרת ההתמכרות התנהגויות כאלה ואחרות. עד שאנחנו מדברים על התנהגויות התמכרותיות, ואנחנו לא מדברים על שימוש בחומרים. ומה שמעניין זה שכשאדם מכניס חומר זר לגוף כמו אלכוהול או סמים, הוא בעצם משנה את מצב ההכרה שלו. ואדם עושה את זה כי זה נעים לו השינוי. אבל יש התנהגויות שכשאדם הופך להיות מכור להם, הם גם משנות את מצב ההכרה. זאת אומרת, זה יכול להיות, ניתן דוגמה, עם מישהי או מישהו מכורים לאוכל. והוא מתחיל לפנטז על העוגה שעוד מעט יאכל אותה. עצם הפינטוז משחרר אצלו במוח חומרים שגורמים לו להרגיש בעצם תחת השפעת סמים. בעצם האדם הזה כרגע הוא מסומם. וכשאתה מדבר איתו הוא אדם מסומם, ולכן כשהוא הולך למאפייה וקונה לא בייגלה אחד אלא עשרה, והוא הולך לתקוע את העשרה בייגלה האלה, אפילו שאין לו מקום בגוף, אולי תקיא אותם אפילו, אבל היא תמשיך לתקוע, היא מסוממת. היא במצב הכרה אחר, נהנית מזה הנאה של מסומם. ולכן אנחנו יכולים לדבר על התנהגויות שיש בהם, חלק מההתנהגויות יש בהם תאוות מוכרות, אבל חלק מההתנהגויות אפילו אין תאוות, כמו צפייה במה קורה בפיד שלי בפייסבוק. ואז אני צריך לראות מה קורה בפיד, ואני כל הזמן צריך לראות מה קורה בפיד שלי. או לענות לוואטסאפים, או אפילו לדבר בטלפון כשר עם החבר שלי מהישיבה במשך 5-6 שעות בלילה, סתם. על שטויות. אתן לך דוגמה מהקליניקה. מישהי שמתייעצת איתי, שהיא עובדת עם ילדים, במועדונית, והיא הייתה כל הזמן מדברת בטלפון תוך כדי עבודה. עד שהעירו לה, ממונה, אמרה לה, גברתי, את לא יכולה לעבוד ככה עם ילדים, עם הראש ככה על הצד והטלפון פה, זה בלתי אפשרי. ובעצם חייבו אותה להניח את הטלפון בצד. בעצם חייבו אותה להפסיק את ההתנהגות ההתמכרותית. היא מאוד כעסה, רצתה לעזוב את המקום. השתוללה, אבל היא צריכה את המקום, צריכה את הפרנסה. ואז היא חזרה לעבודה בלי טלפון. והיא אומרת, זה מפתיע, אני יותר נהנית מהעבודה. אני יותר אוהב את הילדים, יש לי כחילות טוב יותר. היא התמלאה מהחיים. כי בעצם מה שקורה, ההתנהגות ההתמכרותית, היא ממלאה אותנו, והיא ממלאה אותנו נורא שטחי. והמילוי השטחי הזה בעצם גורם לנו להרגיש, החסר קיים,
הוא כאילו התמלה, הייתה פה הבטחה שלא מומשה לגמרי, מומשה באופן שטחי, ואז אני צריך עוד ועוד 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 מאותו דבר כדי להתמלא, אבל זה לא הדבר האמיתי. וברגע שאצלה, הזזנו את הטלפון הצידה, והיא התחילה לעבוד עם ילדים, ופעם ראשונה שהיא נהנית מהעבודה עם ילדים, זה פתאום ממלא אותה, היא גם מרגישה שהיא מביאה תועלת. זה גם ממלא אותה. זאת אומרת, נוצר פה תהליך של סחרור חיובי, שבו יותר קל לשים את הטלפון בצד. בוא נדבר קצת על טיפול. אז מה זה טיפול? מה זה טיפול גם בתחום הזה, בסביבה הזאת של התמכרות התנהגותית, וגם מה שדיברנו בהתחלה, אם זה סמים או אלכוהול, מה זה טיפול? מה עושה טיפול? המילה טיפול היא מילה שאני פחות משתמש בה, אני יותר אדבר על המילה החלמה. כי החלמה זה תהליך. טיפול הוא מרכיב בהחלמה, אבל אסור שהוא יהיה המרכיב היחידי. כי אנחנו מדברים על תהליך שהוא חברתי, תהליך שהוא משפחתי ותהליך שהוא רוחני. תהליך שקשור באיך האדם רוצה לחיות את החיים שלו, מה יקר לו. הרי מה זה התמכרות? התמכרות זה עבודה זרה. התמכרות זה עבודת אלילים. זה כשהאדם יש לו אלילים, והאליל זה ההתנהגות שמייצרת עבורו משהו. אז אם אדם מפנטז על אוכל, באותו רגע האוכל זה עבודת האלילים שלו. ולכן אנחנו מדברים בהתמכרות על איזה ריק קיומי, ריק אמוני, ריק רוחני, ואנחנו מדברים גם על צורך שהוא כמעט לא ניתן לכיבוש, לסיפוק מיידי. על מנת להתמודד עם אותו ריק. אז האדם ממלא אותו בתחליפים זולים. זאת אומרת שבהליך של החלמה, אנחנו נרצה לגעת גם בהתנהגות, אבל יותר מזה, באותו ריק שקיים, שהוא תובע כל הזמן מהאדם למלא אותו, ואנחנו נרצה לתת לאדם את האפשרות למצוא בעצמו את מה יכול למלא אותו באמת, מה נובע מתוכו, למה בעצם הוא כבר מלא מבפנים, מעצם מאותו אדם, רק מסיבות כאלה או אחרות הוא לא יודע את זה שהוא מלא. אבל צריך לעזור לו להפנות את עצימת הלב. טיפול הוא מרכיב בזה, הוא מרכיב לפעמים קריטי, בלי זה זה לא יקרה, אבל הוא לא המרכיב היחידי. אנחנו מדברים על סביבה תומכת, אנחנו מדברים על משפחה, אנחנו מדברים על איך האדם חי את החיים שלו. לעתים כל מה שנדרש זה שהאדם יעבור מקום. כי אם אדם נמצא בסביבה חולה, הרבה פחות קל לו להחלים מאשר אם האדם עובר לסביבה בריאה יותר. זה צריך להיות כמרכיב כולל, לא רק מעבר מקום, כי אדם, אם הוא מכור, ימצא גם במקום החדש מה לעשות. אבל אם אנחנו משלבים מעבר מקום, הליך טיפולי, שינוי באורח החיים, הגדרה של מה חשוב לי בחיים, יחד עם יעדים רוחניים לטיפול, קורה משהו. אנחנו שומעים הרבה מאוד, בעצמנו נעזרים בשיטה הזאת שנקראת שיטת 12 הצעדים. אני יודע שאתה חקרת את זה במשך שנים. תן כמה מילים על השיטה. מה זאת השיטה הזאת? השיטה התחילה ממפגש של שני אלכוהוליסטים, או יותר נכון ממפגש של אלכוהוליסטים עצמו. והוא ראה את החוסר אונים של עצמו. וכשהוא פגש אחר כך אלכוהוליסט אחר, הם התחברו דרך חוסר האונים. הם שיתפו את החוסר האונים אחד של השני, והם ראו שיש להם. והוא הבין, וזה הדבר הנדיר, הוא הבין שחוסר האונים שלו הוא בעצם משבר רוחני. בעצם שבשפה יומיומית פשוטה, אין לו כוח עליון בחיים שלו. הוא מתנהג כאילו הוא הכוח העליון, או כאילו אין בכלל כוח עליון בחיים שלו. החלמה צריכה להיות בזה שזה גם ישפר את הקשר שלו עם כוח עליון, ויש פה התקרבות לדרך חיים רוחנית, לערכים של רוח. האדם הופך להיות טוב יותר. ואחד הדברים המעניינים שתוכנית 12 הצעדים היא עוזרת לאדם, אדם משתמש בסמים כי הוא רוצה להרגיש טוב. הוא אדם הולך להתנהגויות ששוחחנו עליהם קודם כי הוא רוצה להרגיש טוב. לא טוב לו והוא רוצה להרגיש טוב. תוכנית הצעדים מלמדת אותו משהו אחר. כמה שתחפש להרגיש טוב, לא תרגיש טוב. ואתה יודע מה עושה לך להרגיש טוב. סמים, הכי מהר, לא תרגיש טוב. עובדה, לא הרגשת טוב. תחפש להיות טוב. אנחנו יכולים לעזור לך להיות טוב. כשתעבור את הטרנספורמציה האישית, את המהפך הזה עם עצמך, שאני כבר לא מחפש להרגיש טוב, אני מחפש להיות טוב, להביא תועלת, לעצמי, לעולם, אתה גם תרגיש טוב. אבל זה עמוק הרבה יותר. זה נובע ממך. ולשם מכוונת תוכנית 12 הצעדים. פרופסור נתי רונאל, אוניברסיטת בר אילן, בחלקה לקרימינולוגיה. תודה רבה. תודה רבה, הרב.